יש לי הרגשה שאני מכיר את כולכם. נדמה לי שאנחנו היינו כולנו בהפגנות האלה של על רצח רבין. לא שומעים? אוקיי. אני אומר, יש לי הרגשה שאני מכיר את כולכם, שאין כאן פנים של אדם אחד שלא נפגשתי איתו כבר בעבר, אולי לא באופן אישי, אבל אנחנו שייכים למעגל הזה של אלה שהולכים כל נובמבר לכיכר רבין ומתעצבים על רצח רבין. המבוגרים בינינו אולי היו כמוני באותו אירוע בהפגנה הגדולה לטובת השלום שבה רבין נעם ואחר כך נרצח על ידי איש ימין. ויש לנו שותפות עמוקה גם עם ההיכרות שלנו שטחית. וזה נוגע לדבר שאני רוצה לומר עכשיו. אנחנו רגילים לשמוע מאנשים מהממסד, מהימין הישראלי, שאין מה לדבר על שתי מדינות לשני עמים. שהפרדיגמה הזאת עבודה. לא ניתן לפנות משטחי הגדה המערבית, הקרויה בפינו יהודה ושמרון, מאות אלפי ישראלים. לא ניתן. ואני אומר לכם, שהשאלה הזאת בכלל לא עומדת. יש לנו ציווי מוסרי, לכולנו, לאלה שמתכחשים לכך או לאלה שמכירים בכך, יש לנו ציווי מוסרי לאפשר לפלסטינים לייסד את מדינתם בשטחי הגדה המערבית, מזרח ירושלים ורצועת עזה, על האדמה שקרויה בפיהם פלסטין ובפינו ארץ ישראל. ציווי מוסרי. ומרגע שאנשים הולכים עם ציווי מוסרי, השאלה המעשית אם אפשר או אי אפשר לפנות התנחלויות מתאיידת, מתנדפת. יש גם ידיעה אינסטינקטיבית שכולנו שותפים לה, גם אם אנחנו לא מבררים אותה לעצמנו, שכל ניתוח, כל טענה שהיא ליניארית, נשענת על לימוד העבר ומנסה לנבא את העתיד, נידונה לכישלון. מכיוון שבחיים הקאוטיים שלנו, חשיבה ליניארית מכשילה אותנו. אפילו הייתי אומר משהו נוסף. הייתי אומר שממשלת ישראל רוצה שנחשוב שאין שום עתיד אחר אלא סיפוח השטח הקרוי בפינו יהודה ושומרון ובפיהם הגדה המערבית לתחומי ישראל. עם סיפוח דה פקטו או סיפוח דה יורה. עם סיפוח דה פקטו של חלק מהשטח וסיפוח דה יורה של חלק אחר מהשטח, כפי שהדבר נעשה בירושלים לפני 40 שנה. קצת על עצמי. אני יליד הארץ, אני בן גילם של אחדים מכם, בן 67. רק לפני ימים אחדים עברתי את גיל הפרישה משירות המדינה. כפי שהוזכר כאן, פרשתי פרישה פוליטית לפני 5 שנים, שהדהדה מאוד בתקשורת הישראלית. ליומיים שלושה הייתי כוכב תקשורת ומאוד נהניתי מזה מכל רגע, מכיוון שכתבתי מכתב פרידה לעובדי משרד החוץ והסברתי להם מדוע אני לא יכול יותר לשרת את ממשלת
נתניהו ליברמן. ליברמן אז היה שר חוץ. ואמרתי שההתנערות מרעיון שתי מדינות לשני עמים היא לא מוסרית. ואני לא יכול לייצג אותה בפני קבל עם ועולם. לא ידעתי שסביב גיל הפרישה ההכרחי, כעבור 5 שנים, תקום שוב פעם ממשלת נתניהו ליברמן. הפעם במתכונת של שר חוץ. כן. אבל, אם אני מסתכל אל אופק יותר רחוק, זה נכון שאין התכנות לבטל את מפעל ההתנחלות הישראלי בגדה המערבית בשנים הקרובות. ככל שזאת אמירה לינארית, נדמה לי שהיא די מבוססת ומוסכמת על דעת כולם. נגיד כך, בעוד 10 שנים עדיין יהיו התנחלויות בגדה המערבית. סביר מאוד שזה יהיה המצב. אבל התהליכים הגדולים, התהליכים הארוכים, מעלים את האפשרות שישראל לא תוכל לשאת את מפעל ההתנחלויות. והיא תצטרך לפרק אותו ולסגת ממנו. וכאן אני ניגש למפתח של הדברים שאני רוצה לחלק איתכם על הזירה הבינלאומית. אני לוקח אתכם רגע אחד לאחד מהרגעים הכי קסומים בחיי המקצועיים. אני שגריר ישראל בדרום אפריקה בין השנים 2005 ו-2008. ב-2006, אחרי שתדלנות עם יהודים, מנהיגים יהודים בקהילה היהודית בדרום אפריקה, אני מקבל את הטלפון המופלא ואומר, מצלצלת אליי עם המזכירה שלי מפרטוריה, אני בקייפ טאון, חוגגים את יום העצמאות, והיא אומרת לי, יש לך פגישה עם מנדלה. אנחנו נורא התרגשנו. והיו לי יומיים להכין את עצמי, וחשבנו לעצמנו מה, איך מכינים, איך מתכוננים לפגישה עם מנדלה. והדבר הראשון שעלה בדעתנו זה לנסוע לאי שבו הוא היה קלו 19 מתוך 27 שנות הכלא שלו, רובין איילנד, אי במרחק 20-30 דקות הפלגה מנמל קייפ טאון, והיינו שם, האי הזה מתופעל על ידי אסירים לשעבר, אנשים של ה-ANC, הארגון לשחרור דרום אפריקה מהאפרטהייד, שזה הממשלה של היום, ושמענו מהם כמובן את הסיפורים שהם מספרים לכל ה... הם סיפרו לנו כמובן גם על מנדלה. הם צעירים ממנו בהרבה והם אמרו לנו, אנחנו אף פעם לא הבנו למה הוא היה נגד שימוש בכוח. טוב, הגיעה השעה המרגשת, נכנסנו למשרדים שלו, ללשכה שלו, שאלנו כמה זמן, אמרו לנו 20 דקות, והתיישבנו והתאמר מעלינו, אדם גבוה, זקוף, אתלט במקצועו, מתאגרף במקצועו, חייכן עניו, מיד התעניין באשתי, והוא חשב כמוני שהיא מאוד יפה, ואולי בזכותה היו לנו 40 דקות, לא 20 דקות, והתגלגלה שיחה. ובשיחה הזאת הוא אמר לנו את הדבר הבא. הוא אמר לנו, היה לי ויכוח נוקב שנים עם האסירים האחרים
ברובין איילנד, הצעירים, שאמרו לי, למה אנחנו לא משתמשים בכוח? אתה עוצר אותנו, אבל אתה כבר זקן, הם אמרו. הם כולם היו בני 20. הוא היה בן 50, רחמנא ליצלן, זקן. אתה כבר זקן, אתה לא, אתה בעצם לא יכול להנהיג את המהפכה אם אתה חוסם את השימוש בכוח. הוא אמר לנו את הדבר הבא. היתרון של ממשלת פרטוריה הוא הכוח. יש לממשלת פרטוריה יכולת להביס אותנו בכוח. היתרון שלנו על ממשלת פרטוריה זה moral ground, היסוד המוסרי במאבק שלנו. וככל שממשלת פרטוריה תשתמש בכוח, היא למעשה תביס את עצמה במישור שבו לנו יש יתרון, המישור המוסרי. אני יצאתי מהפגישה הזאת מצויד בחומר למחשבה על כל החיים, לא רק על הבנת המאבק האצילי של מנדלה לשחרור דרום אפריקה מן האפרטהייד. ואני רוצה להגיד לכם, התמוטטותו של משטר האפרטהייד בדרום אפריקה החלה במהלך לא של מנדלה שישב בבית הסוהר, לא של הנהגת ה-ANC שישבה בלוסקה, אלא לא אחר מאשר נשיא דרום אפריקה עצמו. תחילה בוטה ואחר כך דה קלרק. בעצם אם אנחנו מצמצמים את זה מעבר לפרטים ההיסטוריים, ממשלת דרום אפריקה שלחה שליחים להנהגת ה-ANC עם מסר. מסר שאומר, אנחנו מבינים שהאפרטהייד אין לו עתיד. Unsustainable. אנחנו מעוניינים במסע ומתן על המהלכים לביטולו. למה זה כל כך חשוב לי לומר? מכיוון שההשוואה שלנו למצב בדרום אפריקה היא פחות או יותר אם נתניהו היה שולח את מולכו למוקטעה עם מסר לאבס שאומר הכיבוש הוא unsustainable, בוא ננהל מסע ומתן לביטולו. זה נראה לנו אבסורד. זה נראה לנו שאם תהליך כזה יתרחש, זה לא יהיה אבס וזה לא יהיה נתניהו, ואולי גם אנחנו לא, וזה יכול אולי להתרחש בנסיבות שהן שונות מאוד מהנסיבות הקיימות כעת. אבל דרום אפריקה הלכה למהלך כזה מתוך הבנה שמצבה הבינלאומי הולך ומחריף, ושה-unsustainability, היעדר קיימה למשטר האפרטהייד, הוא לא בגלל יתרון כוחם של הארגונים השחורים במאבקם נגד פרטוריה הלבנה, הוא בגלל מעמדה ההולך ומדרדר של דרום אפריקה בזירה הבינלאומית. אני חזרתי מדרום אפריקה, כבר חלפו מאז 7 שנים, נחוש שחובה עלינו להעביר את המאבק למקום שבו ישראל מאבדת את יתרונה. שם אנחנו נחולל את השינוי הגדול. זה לא אומר שהמאבק כאן הוא מיותר. ומה שאתם עושים, לובשי המדים של הלוחמים לשלום, זה לא יסולא בפז. יש לזה חשיבות עצומה.
ואני רואה עצמי לוחם לשלום בשורותיכם. אבל בנוסף לזה, חייב לעשות מעשה בחוץ לארץ. עכשיו, אם אנחנו הולכים לזירה הבינלאומית ומסתכלים על תהליכים שמתרחשים שם, בטווח הרחוק אין סיכוי להחזיק את השטחים ואת מפעל ההתנחלויות. אין לזה סיכוי. אני אסביר. אין לזה סיכוי. מאז מלחמת העולם השנייה, ועל רקע מלחמת העולם השנייה, לא היה מצב שבו מדינה שינתה מעמד של טריטוריה באמצעים צבאיים. מצב שהתרחש כאן, שצבא הגנה לישראל נכנס לתחומי הגדה המערבית אז בשליטת ממלכת ירדן, וכך גם מזרח ירושלים, רמת הגולן סוריה, רצועת עזה מצרים, סיני מצרים, מצב שהשטחים האלה יישארו בידי ישראל, אין לו ייתכנות. לא כולם, לא מקצתם, לא מזערם, אפילו לא בירושלים, אין לזה ייתכנות לבד ממצב אחד, שבו חלק מן השטח נשאר בבעלות ישראלית, בשליטה ישראלית, בריבונות ישראלית, כתוצאה ממסע ומתן עם הפלסטינים. זה המצב היחיד שבו שטח משטחי הגדה המערבית, ירושלים המזרחית, הגולן, רצועת עזה, יכול להפוך ישראלי. מסע ומתן עם הבעלים החוקיים בעיני העולם של השטח. תבואו ותאמרו ארצות הברית. ואני אומר לכם, ארצות הברית משתנה. בעוד 20 שנה אמריקה של היום לא תראה כך. האגרוף היהודי בארצות הברית, איפאק, הולך ומאבד בכוחו. הגילאות מביסה אותו. יהודים צעירים אמריקאים לא משתתפים במשחקי הכוח של איפאק. הם מחפשים דבר אחר. גם ארצות הברית שאיננה יהודית משתנה. פחות אבנגליסטית, יותר היספנית. בסיסי הכוח, העוגנים שמשרתים את נתניהו במשחק הפוליטי האמריקאי, נשחקים. נשחקים יותר מהר מכפי שרבים מאיתנו היו רוצים לחשוב. ומי שמשלה את עצמו שנשיא רפובליקני שיורש את אובמה בבית הלבן יהפוך להיות פתאום פילושמי, אוהב יהודים, אוהב ישראל, טעות בידו. אם טראמפ לוקח, אנחנו בצרות. מצבה של ישראל, אם קלינטון תיקח, יותר טוב, כי היא צפויה. אנחנו פחות או יותר יודעים לאן היא משחררת. אבל גם אז. אבל מעל לכל, המדינה המכרעת בעניין זה, גרמניה. יאמרו לנו, ובצדק, שאירופה כיבשת, האיחוד האירופי כפדרציה של מדינות, הולכת ושוקעת בעיסוקים שנוגעים לעתידה שלה ולא לעתידנו. אבל יש בכך טעות אחת. אנחנו, העם היהודי, חלק מהעתיד האירופי. כשם שאנחנו חלק מן העבר האירופי, אנחנו חלק מן העתיד האירופי. ראו נא,
הצעירים שבינינו, המבוגרים שבינינו. בעוד שנים אחדות, לא יותר מ-10, אחרון ניצולי השואה ילך לעולמו. אתם מבינים איזה זעזוע זה יהיה לכולנו? אחרון האנשים שיכול לומר הייתי שם. אני יודע. מאותה נקודת זמן ואילך השואה היא נרטיב. היא פרק בספרי ההיסטוריה. היא לא חוויה משותפת לבני דורם של הניצולים, ילדיהם, נכדיהם, משפחתם. אני בא מבית של ניצולי שואה, אני דור שני. היו במשפחתי אנשים משכבת הגיל שלי שנספו בשואה. נולדו לאחים המבוגרים של אמא שלי בגרמניה. בני הדודים שלי, הם נספו, ובעוד זמן אחרוני השורדים, אחרוני האנשים שהיו שותפים לקטסטרופה האדירה עבורנו כיהודים ועבור האנושות, שהתמצתה בתוך קומץ שנים. קומץ שנים שבה טכנולוגיה, מוסר, כוח, פוליטיקה, ואפילו אם תרצו תרבות ואומנות, חוללו איזה הפרעה גנטית עמוקה שהוליכה אומה אדירה לחולל פשע בממדים חסרי תקדים וללא שיעור. כל זה ישקע. הפשע, מי שהולך לברלין, אני בטוח שרובכם או כולכם הייתם ורואה את האנדרטה שהקימו שם במרכז העיר לזכר קהילות היהודים שנספו בשואה. מי שהולך לשם מבין את אחד מאבני הבניין המרכזיים של ההוויה הישראלית. בדצמבר כמדומני 52 בן גוריון עם קונרד אדנאואר חותמים על הסכם השילומים. 52, 7 שנים אחרי המלחמה, בגין על המרפסות בירושלים נואם באלימות מילולית ואפילו פיזית נגד הסכם השילומים. איזה ראייה רחוקה הייתה לשני האנשים האלה. אינני יודע אם אתם יודעים, מודעים לכך, שהסכם השילומים עם גרמניה, ואני מתעכב על כך מכיוון שיש לזה משמעות מאוד מאוד עמוקה. ההסכם הוא הדדי. גרמניה משלמת לממשלת ישראל וליהודים בעולם פיצויים. בגרמנית, וידרגוטמאכונג, מונח מאוד מאוד טעון של פיוס. עשיית רצון טוב. וישראל שילמה לגרמנים פיצויים על רכוש הטמפלרים שהושאר כאן, כשממשלת בריטניה, בשלט המנדט הבריטי, הגלתה אותם מכאן כאזרחי אויב, חלקם לאוסטרליה, חלקם לאפריקה. הסכם הדדי. בן גוריון, בתובנה מאוד עמוקה, הבין שמבחינה מוסרית זה חייב להיות הסכם גומלין, לא חד צדדי. זה נשכח, אבל הייתה שם מחשבה מדינית עמוקה ביותר, הסכם גומלין. למה אני מתעכב על השואה? ראונה, גרמניה מחויבת
מחויבות עמוקה ביותר לביטחונם ורווחתם של יהודים באשר הם ולמדינת היהודים לעד. אם מקשיבים לקנצלרית גרמניה היום, אנגלה מרקל, אישה ענווה וחכמה, מדברת, היא מקיימת את המחויבות הזאת קיום עומק. אבל בעוד 20 שנה, כשארצות הברית כבר תראה אחרת, גם גרמניה תראה אחרת. מכיוון שאנגלה מרקל מוכנה לענות הן לבקשותיה של ישראל, עוד צוללת, עוד משחטת, עוד ציוד ביטחוני כזה או אחר, עוד גיבוי מדיני כזה או אחר, אבל אנחנו כבר שומעים את הצלילים האחרים. אנחנו שומעים כבר את הצלילים האחרים, אנחנו כבר שומעים שבגרמניה נשאלות שאלות, האם באמת ערבות גרמנית לעד לרווחתה וביטחונה של ישראל ושל העם היהודי, משמעו לומר הן אחרי דיבורה ודברה של ממשלת ישראל. הייתי בברלין לפני חודש, היה באמת פוקח עיניים להיווכח איך השיח משתנה. לא. אין גרמני אחד שמשוחח עם ישראלים ואומר, אנחנו מעמידים בספק את המחויבות שלנו כלפיכם. אבל מתחילים לעשות את ההפרדה בין גיבוי טוטלי, ללא תנאי, ליהודים ולמדינה היהודית, לבין התייצבות מאחורי ממשלת ישראל. אלה שני העוגנים. גרמניה, אירופה, וושינגטון, ארצות הברית. אלה העוגנים שאפשרו לממשלת ישראל עד היום להחזיק את מפעל ההתנחלות והכיבוש. בעוד 20 שנה, כך זה לא יהיה. ועכשיו נשאלת השאלה, מה אנחנו עושים כדי להשתמש ב-20 השנים האלה שימוש נכון? תודה רבה. לגבי הכיבוש בדרום אפריקה, לבנים כבשו את דרום אפריקה במאה ה-16. כל הלבנים שחיים בדרום אפריקה רואים את עצמם ילידי המקום. זה לא כך שהייתה איזו הגירה, או נגיד, בוא נגיד לדייק, אמנם הייתה הגירה עם הזמן של לבנים לדרום אפריקה, אבל היא תוצאה של מדיניות דרום אפריקאית לעניין לבנים בעולם, ובכללם ישראלים, להגר לדרום אפריקה כדי לשנות במקצת את המאזן הדמוגרפי. פה לא מדובר במאזן דמוגרפי. דרום אפריקה, הלבנים שם הם לא אנשים שיכולים ללכת הביתה למקום שממנו הם באו. אלה שהם ילידי הבורים או האפריקנרים שמוצאם הולנדי, הם לא אזרחי הולנד שהיגרו, אלא אנשים ילידים. ותנועת המרי הדרום אפריקאית, ה-ANC, African National Congress, הכירה בלבנים כחלק ממרקם החיים הדרום אפריקאי. ובזה הסירה במידה רבה מאוד את החסמים, חסם הפחד, מה יקרה לנו הלבנים אם אנחנו נלך להסכם לביטול האפרטהייד, מכיוון שהאפרטהייד הגן בכוח הנשק על לבנים שנהנו מפריבילגיות עצומות לעומת השחורים. עכשיו, התנועה המתחרה של ה-ANC, שקיצור היה PAC, Pan African Congress, היא אמרה אפריקה לאפריקאים, הלבנים צריכים לעזוב. ומזלם של הלבנים, אולי מזלם של השחורים, היה שהתנועה הזאת איבדה מכוחה כתוצאה מעמדותיה הקיצוניות. אם אני רוצה לעשות איזושהי השוואה לתמונה שלנו,
ה-PAC דומה קצת בעמדותיו לחמאס, שהוא אולטימטיבי ואומר ליהודים אין כאן מקום, לעומת אש"ף והפת"ח שמוכנים לאיזושהי נוסחה של חלוקה ושותפות. אבל בהחלט אי אפשר לדבר בדרום אפריקה על כיבוש לבן. בהחלט אפשר לדבר בארץ על כיבוש ישראלי בגדה המערבית. אפילו אם הנרטיב שלנו הוא שאנחנו חזרנו הביתה. אם אנחנו חזרנו הביתה, אם מדובר בבית, אנחנו צריכים גם לקחת בחשבון שהפלסטינים הם בני בית, והם צריכים לזכות לחלקה של מי שלהם. אגב, ההשוואה לדרום אפריקה ואפרטהייד, כמובן היא משוללת יסוד כשמדובר בישראל, אבל בגדה המערבית, אני בצער עמוק אומר, יש יותר מדי סממנים שמזכירים מאוד את משטר האפרטהייד בדרום אפריקה. העובדה שיחס דמוגרפי של 1:8 על כל מתנחל, 8 פלסטינים או 7 פלסטינים, והמתנחל נהנה מחיים בזכויות פריבילגיות מלאות ודמוקרטיה לילה ולילה, כאשר 7 הפלסטינים על כל ישראלי אחד נמצאים תחת שלטון, משטר חוק אחר, משטר צבאי. ו זאת אומרת, אין בכלל ספק שהמשטר בגדה המערבית משולל גרעין מוסרי, והוא לא יוכל להחזיק מעמד. אנחנו חשופים לאינפורמציה בצורה שבכלל לא מזכירה את כמות האינפורמציה שאני הייתי חשוף לה כאיש צעיר. בישראל אנחנו כמעט ולא רואים מה מתרחש בצד הפלסטיני, אבל ברשתות החברתיות ובתקשורת, אדם פתוח, אדם משכיל פתוח בארצות הברית או באירופה, שרק חפץ בכך, יכול לראות מה מתרחש בצד הפלסטיני של הקו ולהזדעזע. המצב בפלסטין הוא מזעזע. אנחנו לא חשופים לזה ואנחנו מתנהלים פה, אני הולך מסתובב ברוטשילד, אני, תאמין לי, אין לי מקיפות מצפון. אבל אני מרגיש שאם אנחנו לא נעשה זה משהו ביחס לזה, אנחנו לא, זה לא לעולם חוסן. נכון, אנחנו יכולים להפעיל כוח. תראה, יש משהו חשוב שאני רוצה לומר. ישראל קיבלה צ'אנס להפוך מדינה נורמלית ולא השתמשה בו. אם אתה עושה לעצמך דין וחשבון היום, כן, בכנות, ישראל לא מחזיקה את עצמה. אנחנו סטארט-אפ ניישן, יש לנו כלכלה מאוד מרשימה, יש לנו צבא ענק, יש לנו יכולות מדעיות, יש לנו ספרות, אומנות, הכל. אבל אנחנו לא יכולים להתקיים בכוחות עצמנו. אנחנו נדרשים לתמיכה מצד שחקנים עיקריים בזירה הבינלאומית. מכיוון שאם אנחנו נעמוד לעצמנו, אולי בנרטיב התורני או האמוני, אלוהים ישמור עלינו. אבל אני לא מאמין בזה. האם כך היה צריך להיות? האם לא הייתה ברירה אחרת? האם כל ה פרויקט הענק הזה של מדינה ציונית בארץ ישראל, האם הוא בר קיימא? לדעתי כן. לדעתי כן, אבל בתנאי אחד, שביטחוננו הלאומי לא יהיה מבוסס אך ורק על השימוש בכוח, שהוא יהיה מבוסס על איזשהו תמהיל של יכולת הרתעה עם יכולת הקמת קואליציות בינלאומיות שתומכות. עכשיו, אנחנו התפנקנו. גרמניה, וושינגטון. אלה נותנים לנו, מסיבות שנוגעות לעבר היהודי, לא לעתיד הישראלי,
גיבוי שהוא מעבר לצורך שלנו לעשות לטובת עצמנו משהו, אבל זה לא יהיה יותר. לא יהיה יותר. ואני אומר לכם, באופן סמלי, מועד הלווייתו של אחרון שורדי השואה, הוא באופן סמלי מסמל את קו פרשת המים. כאשר השואה שהייתה מנוע ההגנה על היהודים ועל מדינתם, תהפוך פרק בספרי ההיסטוריה, לא בחוויה השותפית שלנו כאנשים, כבני אנוש. וזה מאוד חשוב. ממשלת ישראל מבינה את החשיבות הקריטית של מארג יחסים בינלאומיים, ונכון, למרבה הצער, בעיניי, תעשיות ביטחוניות הן חלק ממארג היחסים הבינלאומיים של ממשלת ישראל. אבל ראינה, בדלהי או בבייג'ינג, מנקודת מבטן, ישראל היא פסיק. ואם לא תהיה, ימצאו לקנות ממישהו אחר. אין להודו ולסין עניין מוסרי בקיומה של ישראל. לגרמניה, אירופה וארצות הברית, יש. אנחנו יכולים למצוא תחליפים לשווקים, אנחנו יכולים לעקוף מאמצי חרם, וזה בסדר גמור, וזה בריא, וזה טוב, וזה נכון. אבל אין שם תשתית לקשר, לברית, שעומדת מעבר ומעל לאינטרסים. רק אינטרסים. משנות שליחותי בעולם, בתור דיפלומט ישראלי, ביליתי כמה וכמה שנים באסיה. הייתי סגן השגריר בסינגפור, והייתי שגריר בפיליפינים. והייתה לי היכרות יבשתית. זה די מעניין לראות כמה באסיה אנחנו מחוץ לחלל הג'ודאו-נוצרי שמחזיק אותנו בתוך איזשהו מכלול של סולידריות שהוא מעבר לאינטרסים. שהוא חקוק ב... שותפות התרבותית, הדתית, הפילוסופית של המרחב המערבי. אז ממשלת ישראל תגיד לך ולי ולאחרים, הנה, אנחנו לא צריכים את אירופה, יש לנו את הודו ואת סין. וזה לא רק תעשייה ביטחונית, זה בהרבה תחומים. זה לא אותו דבר. נכנסת הרבה מקום לנושא של, של השואה ולחשיבות שהאיש בין ה-90 יישאר כאן חי, אבל מדינת ישראל היא מדינה כל כך מיליטריסטית וכל כך עושה שימוש בשואה, והיא הייתה זקוקה לאותם אנשים מבוגרים כדי לחזק את הצידוקים שלה, היא הייתה באמת מטפחת אותם ונותנת להם תקציבים ומאשירה אותם ולא נותנת להם למות. זאת אומרת, לדעתי לא צריכים באמת אותם בחיים, כי הזיכרון פה הוא כל כך, עושים בו שימוש יומיומי, שלא צריכים אותם בשביל זה. זה אחד. הדבר השני, התייחסת הרבה לסכסוך, סליחה, לכיבוש ול-67, אבל מקורו של הסכסוך הוא, לתפיסה של הרבה אנשים, ובטח של הפלסטינים, זה 48 בכלל. איפה אתה רואה את זה? כי כל הנושא הזה של שתי מדינות, חלוקה, זה בכלל לא פותר את הסכסוך, הסכסוך יישאר. זה אולי פתרון של מנהיגים, חלוקה של שטח, אבל אם אמרת על צידוק מוסרי ועל הבעלים של השטח, אז פה יש בעיה. כן. אתה צודק בשני הדברים. באמת, אנחנו לא זקוקים לאחרון שורדי השואה. אבל גם לא אמרתי שאנחנו זקוקים. אמרתי רק שמבחינת השותפות הרגשית של כולנו כיהודים, יום מותו של אחרון שורדי השואה יהיה בעל משמעות סמלית עמוקה מאוד. ובלי קשר אם אנחנו זקוקים לזה או לא, ממשלת ישראל לפי דעתי עושה עוול באופן שבו היא מתמרנת את זיכרון השואה לטובת שימושים פוליטיים, אבל אין מה לעשות. לא בכוחי לשנות את זה בינתיים. יום אחד זה ישתנה. לגבי 67-48,
ברור, אני חושב שקברניטי אוסלו עשו שגיאה בכך שהם הבטיחו לנו כולנו סוף סכסוך. הם אמרו, נגיע להסכם עם הפלסטינים, מעבר לו לא יהיו תביעות ולא יהיה סכסוך. וזאת הולכת שולל, וזה נעשה מטעמים פוליטיים. אין דבר כזה סוף סכסוך. מכיוון שמעבר למפתן החתימה על הסכם, עדיין אנחנו בעולם של רגשות, של קנאות, של סנאות, של נקמות, ויהיה צורך להשקיע משאבים עצומים בפיוס. וזה מה שמעניין בדרום אפריקה. הייתה לי פגישה עם דסמונד טוטו, דמות מאוד שנויה במחלוקת פה בארץ, אבל בדרום אפריקה הוא נחשב לאחד מגיבורי המאבק נגד האפרטהייד. והוא אמר לי, לקח הרבה זמן, הוא לא רצה לפגוש את השגריר הישראלי, אבל לפי הפרוטוקול, שגריר שמבקש פגישה אחת של היכרות, אין ברירה, הוא חייב. דווקא יצא טוב, כי ברגע שהוא הכיר אותי אישית, אז לא הייתה לו ברירה, הוא נסחף קצת, בילינו די הרבה זמן ביחד. הוא אמר לי, תראה, היו לנו שתי אופציות. משפטי נירנברג, לשפוט את קברניטי הממשלה הלבנה של האפרטהייד, או פיוס. ואנחנו הלכנו על פיוס. היה לנו ברור שמשפטי נירנברג זה, אין סיכוי לזה שזה יצא טוב. זה נורא מעניין ללכת למוזיאון האפרטהייד ביוהנסבורג. המוזיאון הזה בנוי כך שהוא מספר את הנרטיב של האפרטהייד בלי הטלת דופי ואשם בציבור הלבן, שהיה המוטב של השיטה הזאת. ושלטון האפרטהייד שקם ב-48, שנת הקמתה של מדינת ישראל, אבל בלי קשר, והלך לעולמו בשנת 94, שנת הסיכוי הגדול בשבילנו, הסכם אוסלו, אבל בלי שום קשר. ובתקופה הזאת, הלכי רוח גזעניים ששרו בדרום אפריקה, קיבלו מהות פוליטית, מצע, קונסטיטוציה גזענית. זה לא קיים פה. רק המופעים היומיומיים מקבלים בהדרגה מין פנים כאלה של אפליה שיטתית על בסיס אתני, שזה קשה לשאת. עכשיו תבוא ותאמר 48. נכון. 48 מבחינת הפלסטינים זה הנכבה, זה האסון הטוטלי. אבל אין סיכוי לרפא את תחושת האסון של הנכבה אם אנחנו לא ניגש לגבולות 67. הסיכוי לחלוקת הארץ כך שניתן יהיה לקיים דו-קיום ישראלי-פלסטיני על בסיס של כבוד הדדי, הוא רק במצב של ריבונות ועצמאות. וישראל בעצם ב-47, בהחלטת החלוקה, המדינה היהודית זכתה ל-55% משטחה של ארץ ישראל המנדטורית. אנחנו נמצאים היום כתוצאה מלחמת השחרור במצב של 22% שטח פלסטיני ו-78% שטח ישראל. בעצם בהחלטת כן, זהו, שבמלחמת, בזמן קצר אחרי מלחמת ששת הימים, מועצת הביטחון של האום, אחרי הרבה מאוד מאבקים מתחת לפני השטח, ניסחה הכרה בריבונותה של ישראל לא על 55% השטח, אלא על 78% מהשטח. אז
אנחנו היינו כאן, ואני, זה לא מחנה הימין, היה זרם אקטיביסטי בתוך תנועת העבודה של ארץ ישראל השלמה. אפילו המשורר האלמותי שלנו, נתן אלתרמן, תמך ברעיונות של ארץ ישראל השלמה. ואני חושב שמחנה השלום עושה טעות אם הוא מתכחש לזיקתנו כיהודים להרי יהודה והרי שומרון, לחברון ולבית לחם. נכון, נכון. הבעלות לא נדרשת. אנחנו לא צריכים להיות הבעלים היחידים. לכן הרעיונות של ירושלים השלמה לנצח, המאוחדת לנצח, אלה רעיונות עיוויים. והם הרסניים. ואנשים מסרו את חייהם על הרעיונות האלה. ולנו יש משימה מוסרית, אנחנו השמאל הישראלי, בל נחת בפני אלימי המתנחלים. יש לנו אחריות מוסרית להביא את גבולה של הארץ אל 48. להגן על יהדותה ודמותה של המדינה שלנו בגבולות 48, שהם גבולות 67, בהינתן שזה הבסיס לחילופי שטחים, שזה דבר שכבר מוסכם. כשמדברים על מה לעשות, ומשווים את זה לדרום אפריקה, דרום אפריקה היה לחץ בינלאומי בשני מישורים. אחד בתחום הפוליטי, והשני היה חרם, כלכלי על דרום אפריקה. האם אתה, אני חושב שאתה דוגל בלחץ בינלאומי על ממשלת ישראל, האם גם פוליטי וגם חרם כלכלי? אני לא, דווקא זאת שאלה שהייתי רוצה לתת לה תשובה מיידית. אני ממש ממש נגד חרם. אני דוגל באג'נדה חיובית, אני אומר לעולם, חבקו את ישראל עד הקו הירוק. לא מילימטר אחד מעבר לקו הירוק, מכיוון שמעבר לקו הירוק זה לא ישראל. זה שטח כבוש. כל מילימטר מעבר לקו הירוק, חבקו גם אותו רק אחרי הסכם. מה שנהיה ישראל בהסכם, חבקו. מה שנשאר מחוץ לישראל, זה חלק מהיחסים של העולם עם המדינה הפלסטינית שתקום. זאת אומרת, לא תומך ב-BDS. בשום פנים ואופן לא. ונתניהו ואנשיו ירצו לשכנע את כולם שאני בעצם BDS. ואין דבר יותר קשה בהסברה מאשר להגיד את המילה לא נכון. יש כלל יסוד, אני אדם ביישן, אבל סיגלתי לעצמי בהופעה בטלוויזיה. אני לא משתמש במילה לא, ואני לא משתמש במילה אבל. אפילו אם זה לוקח לי זמן לעקוף את מה שאני רוצה לומר, במילים לא ואבל אני לעולם לא אשתמש. פעמיים שמעתי שאתה אמרת כי אפשר לשער בשטחים של 67 רק במסע ומתן, וכאילו ניקח חלק ונחליף אדמות וזה, ואמרת לו שוב, גם נחבק את ישראל ומשהו לקחנו ב-67 בהסכם. אז אני אומר, עד מתי אנחנו נעשה מסע ומתן? כאילו, ג'ון קנדי אמר פעם, you cannot negotiate with someone who said what mine is mine and what yours is negotiable. אז עד מתי נעשה מסע ומתן? כמה שנים זה ייקח? סגרנו מסע ומתן, יש הסכם 242 ו-338 זה כבר 40 שנה, ויש אוסלו ויש קינג דיוויד, סליחה, איך אומרים זה? קינג דיוויד, אז יש כל מיני מסע ומתן, לא מספיק מסע ומתן עד היום. תראה, בדיוק בגלל השאלה שלך, אני לא בממשלה. אני איתך. כי אני חושב שהגיע הזמן שאנחנו נסיים את זה. אבל אנחנו נסיים את זה מכיוון שיבוא היום שבו אנחנו נחליט ולא הם. ואנחנו צריכים להילחם ביחד, לעבוד ביחד על זה שהאפשרות לקבוע תעבור אלינו. השאלה שלי בעצם בהמשך לנושא הזה של החרם, לא חרם. כל הדרך, התשובה שלך לאורי הייתה ממש ברוח איך שדיברת מה טוב ליהודים עוד 10-20-30 שנה. אני באה ההפך, טוב ליהודים שלא יתמכו בהם, שהאינפוזיה תיעלם.
אז אני רוצה שתתבונן גם מהצד הזה, כי היהודים היום לא מסוגלים לשנות. ציר הבשר נוח מדי. אז זה דבר אחד. ודבר שני, בוא ניקח את הסנריו, הסתיים הכיבוש. האם אתה יכול להראות כמה אפשרויות? מה עושים עם כל המיליון וחצי? כמה יש שם של מתנחלים? תודה. נכון. כמה? ננסה ככה להתייחס... כן. אוקיי. אנחנו נתחיל מהסוף. יש היום אומרים לי ככה, 600 אלף ישראלים שחיים מעבר לגבולותיה של ישראל. מזה מחציתם תושבי ירושלים. בואו נניח לרגע את תושבי ירושלים, גילו וכך הלאה. זה כלומר 300 אלף. רוב הישראלים, 300 אלף, נמצאים, חיים, סמוך לקו הירוק, והם חלק מחילופי השטחים. אלה הערים החרדיות שהקימו מיד מעבר לקו הירוק, כמו ביתר, מודיעין עילית וכך הלאה, ויישובים כפריים או חצי כפריים שנמצאים סמוכים מאוד לגדר ההפרדה. 5 דקות בכפר סבא, נכון. הישראלים שחיים בעומק השטח, במאחזים, ושהם מונעים ממניעים משיחיים, אידיאולוגיים, והם צפויים להתנגד באופן אלים לפינוי, מספרם הרבה הרבה יותר קטן. מספרם הוא עצום, ויכול להיות שעל פי הניסיון שהיה ברצועת עזה של ההתנתקות, באמת ישראל השברירית, מבחינת הדמוקרטיה, תתקשה מאוד או לא תוכל לפנות אותם. אבל, ואני לא חושב שאני יכול עכשיו לצייר איזה תסריט שעל פיו אנחנו יכולים ללכת הערב לישון בשקט, כי הנה יש פתרון למתנחלים שנרצה בבוא היום לבקש מהם לחזור לתחומי ישראל במסגרת של הסכם ישראלי-פלסטיני. דבר אחד ברור, היחסים הישראלים-פלסטינים חייבים לעבור שינוי מן היסוד. אנחנו רגילים לחשוב במושגים פיוטיים של שלום. אנחנו שרים שלום, אנחנו מדברים שלום, אנחנו אוהבים לחשוב על שלום. יחסים בין אומות הם לא בהכרח יחסי שלום, אבל גם לא יחסי אימות, אלא יש נוסחאות אחרות. אנחנו ראינו למשל שביבשת האירופית, צרפת ובריטניה, צרפת וגרמניה היו ביחסי אימות אלימים פרקים ארוכים בהיסטוריה, ואנחנו רואים שאנחנו נמצאים בתקופה ממושכת מאוד, כמה דורות של שותפות קונפדרטיבית אירופית שבה גרמניה, צרפת ובריטניה הן שחקניות מרכזיות. באמת מעניין שבריטניה מתוך השלושה נמצאת על סף אפשרות במשאל עם של יציאה מהאיחוד האירופי. זאת תהיה רעידת אדמה בקנה מידה היסטורי. נראה איך זה מתפתח. אבל אנחנו כרגע נראה לנו שהסיכוי לשלום ישראלי-פלסטיני הוא אפסי, ואני אומר הסיכוי לשלום ישראלי-פלסטיני הוא מוחלט. אבו מאזן מתנהל מדינית מעמדת חסר כרונית. הפלסטינים, מצבם הבינלאומי הרבה הרבה יותר גרוע משלנו, אם מדברים בטווח השנים הקרובות, ומי יודע מה יהיה מצבם בעוד הרבה שנים. אני לוקח אתכם רגע אחד חזרה לשיחה שלי עם מנדלה. כל תנועות השחרור האפריקאיות קיימו איזשהו איזון בין כוח צבאי לעמדת יתרון מוסרית במאבק שלהם נגד הממשלות הקולוניאליות שקיימו את המשטר בקניה, בניגריה, בגאנה, איפה שזה לא יהיה. גם הדרום אפריקאים מול משטר האפרטהייד, ה-ANC ניהל איזשהו מאזן
מאוד עדין בין שימוש בכוח באלימות לבין סדר יום מדיני. ערפאת הסב נזק אדיר לעניין הפלסטיני באינתיפאדה השנייה, מכיוון שהוא אפשר לאלימות קיצונית ללא תקדים לפרוץ החוצה עד כדי אובדן חייהם של כאלף ישראלים בטרור התאבדות. הוא איבד את יכולתו הצבאית מכיוון שהוא חולל מצב שבו ישראל יכלה להתמודד עם האלימות הזאת בכלים צבאיים, חומת מגן, שהסב על הפלסטינים נזק עצום מכיוון שהיא למעשה גלגלה לאחור את כל ההישגים של הפלסטינים בהסכם אוסלו, הסכם הביניים. ומצד שני, הפלסטינים איבדו את מעמדם המוסרי בעולם. כלומר, גם הפסיד את היכולות הצבאיות שלו, למעשה הם נותרו בידי החמאס והג'יהאד האסלאמי הפלסטיני, והוא גם הפסיד את מעמדו המוסרי בעיני העולם. ונתן לישראל אפשרות להביס אותו בשני המישורים. זה מה שמנדלה אמר. היתרון שלנו מוסרי, לא צבאי. אנחנו נאבק במקום, בשטח שלנו. אבאס, סליחה, עוד דבר אחד. אבאס בעצם העניק לפלסטינים הישג מאוד מאוד חשוב. הוא החליט, בניגוד לאינטרסים האישיים הפוליטיים שלו, לשתף פעולה עם ישראל בתחום הביטחון. האמריקאים העניקו לפלסטינים הזדמנות לאמן בתחומה של ממלכת ירדן את כוחות הביטחון הפלסטינים, ובלבד שנושאי הנשק ימסרו את הנשק לממשלה, לרשות. וכך נוצר מצב שהאנשים בגדה המערבית שמסוגלים לשאת נשק ולתפעל אותו, כלומר יכולים בתנאים מסוימים להפוך להיות לכוח הצבאי הפלסטיני, הם למעשה בכוחות הביטחון שמשתפים פעולה עם ישראל. ועבאס שנים, בניגוד לאינטרסים האישיים שלו, במחיר פוליטי כבד, הקפיד בצורה שיטתית לשתף פעולה על מנת להשיג מצב של אפס איום ביטחוני על ישראל מהשטחים שבשליטתו. זה הישג מאוד גדול, מכיוון שהוא בנה מחדש במחיר כבד ביותר את היכולת של הפלסטינים להתייצב בזירה הבינלאומית וליהנות מיתרונם המוסרי כאומה נכבשת שנאבקת על קוממיותה ושחרורה. קשה לראות את זה, כל מי שפוגש את עבאס, ראיתי אותו לפני שבוע, הוא סבא טוב לב, בן 80 פלוס, שאין לו כבר עתיד פוליטי ואין לו מחליף, והמצב בצד הפלסטיני בכי רע מבחינת ההתארגנות הפוליטית, אבל את הדבר הזה הוא השיג, ואני חושב שההיסטוריה תרשום את זה לזכותו. כן, זה, אני איבדתי קצת את הקשר עם השאלה, אבל זה בדיוק הבסיס שממנה הפלסטינים בכלל יכולים לגשת למועצת הביטחון או לאירופה או לקהילה הבינלאומית. הפלסטינים הבינו שפה אין להם סיכוי להתמודד עם ישראל. הם החליטו לצאת החוצה. הם הלכו למגרש של הגדולים. ובמגרש של הגדולים יש היסטוריה ארוכה של בידוד כלפי ישראל ותמיכה בפלסטינים. ההיסטוריה הזאת מתחילה בעצם בשנת 55, כאשר
המדינות אפריקה ואסיה הקימו את הזרם האפרו-אסיאני בבנדונג באינדונזיה. אז עלו לגדולה הכוכבים של העולם השלישי, נאסר, נהרו, מאו צ'טונג, והזניקו את תנועת הדקולוניזציה העולמית. ישראל מאוד חפצה הייתה להיות חלק מזה. בן גוריון שרת כשר חוץ, שלחו שליחים לאינדונזיה כדי לקחת חלק בוועידה הזאת. האינדונזים לא נתנו להם אשרות כניסה, ובכך הם גזרו על ישראל שהנרטיב שלה הוא נרטיב של קוממיות נגד שלטון זר. אנחנו נאבקנו כאן נגד שלטון בריטניה והצלחנו, ניצחנו. לא התקבל בפנתיאון של הנרטיבים של דקולוניזציה בבנדונג. ומאז ישראל נמצאת בחסר. העולם הבלתי מזדהה, העולם הקומוניסטי היה תמיד בעד הצד הפלסטיני. אנחנו בחסר. הדברים האלה השתנו, אנחנו עדיין בחסר, אנחנו אילו למשל הייתה החלטה, הצעת החלטה לחלוקה מועלית להצבעה היום, היא לא הייתה מתקבלת. ב-29 לנובמבר 47 היו 57 מדינות בעולם. רק 57. 56 השתתפו בהצבעה, בעצרת הכללית של האום, בכ"ט בנובמבר. רק תאילנד נעדרה. ובתוך ה-56 האלה הוכרעה ההכרעה היסטורית לטובת כינונה של מדינה יהודית ומדינה ערבית בשטחי ארץ ישראל המנדטורית. ומשם התגלגלה ההיסטוריה. הפלסטינים שלא השכילו לנצל את ההזדמנות הזאת כדי להקים מדינה על 45% משטח ארץ ישראל המנדטורית, היא פלסטין מבחינתם, עכשיו חותרים להשיג את זה. ויכול להיות שהם יצליחו. אין אומה שיכולה לחיות לבדה. גם אם, כמו בדרום אפריקה, ארץ עתירת משאבים, בתוך האדמה, מעל האדמה, הייתה יכולה להתקיים גם בלי העולם. פשוט לא היה אפשרי. זה הולך לדברים מאוד קטנים. ספורט דרום אפריקאי לא התקבל בעולם. אשרות בדרכונים דרום אפריקאים לא ניתנו, ניתנו במשורה. הייתה הצטברות של בידוד פסיכולוגי שהקשתה מאוד לנהל את החיים בדרום אפריקה. ואל תטעו לחשוב, הדרום אפריקאים, הלבנים, מעטים, ספורים, קמו להתקומם נגד משטר האפרטהייד. למרות שהרבה מאוד אנשים הבינו שמשהו מבחינה מוסרית לא תופס. אתם יודעים מה היה נהוג לומר בדרום אפריקה בזמן האפרטהייד? אמרו, השחורים אצלנו מצבם הרבה יותר טוב מאשר השחורים. זה מזכיר משהו? הם אומרים, מה? הם בכלל רוצים לעבוד אצלנו. הם לא רוצים, הם עצלנים, הם רוצים לעבוד אצלנו. אנחנו למעשה מסדרים להם את החיים. אז הדרום אפריקאים חשו מאוד מאוד מבודדים, וכשדה קלרק קם לעשות מעשה, למעשה הוא ידע, זה אני יודע משיחה אישית איתו, הוא ידע שיש סימני שאלה מאוד גדולים לגבי הסיכוי של האפרטהייד להתקיים בנסיבות שבהן כל העולם נגד. 30 שנה קודם זה לא היה אפשרי, כי בארצות הברית היו מופעים של סגרגציה, של אפליית השחורים, ואמריקה הייתה אדישה למה שקורה. ברגע שאמריקה הצטרפה לסנקציות על דרום אפריקה, הסיפור נגמר. לא, סנקציות פוליטיות. אני לא מדבר על... היו גם סנקציות כלכליות, אבל
דרום אפריקה, דרום אפריקה, בעצם קרה בדרום אפריקה משהו שקורה גם כאן. בעלי חברות ישראלים הלכו בשקט לנתניהו ואמרו לו, תשמע, זה לא עובד. אנחנו נשלם את המחיר. אין סנקציות על ישראל, אבל יש הסתייגות מישראל. הולכת ומתעצמת. זה מה שעשו גם בעלי עסקים בדרום אפריקה. ברגע שהתהדק חרם, לא כמו פה, חרם על דרום אפריקה, ממשלת דרום אפריקה הבינה שאין לזה סיכוי. אנחנו נגיע לזה אם אנחנו לא נשכיל עכשיו לזוז קדימה. זה ייגמר בחרם על ישראל. אנחנו כישראלים לא צריכים להגיד בואו תעשו עלינו חרם. להפך, אנחנו צריכים להגיד אל תעשו עלינו חרם, מכיוון שאנחנו כיהודים, האומה הכי נוירוטית בעולם, אנחנו נגיב לחרם בצורה אלימה, אלימה נפשית, אבל אני חושב שכאשר מדובר בשיח העולמי, כאשר ישראלים ייסעו לחוץ לארץ וירגישו לא נוח, ישתנה פה משהו. הוא לא כמו היציאה של שוברים שתיקה ולחוץ לארץ. כן. אני תומך בשוברים שתיקה. אני חושב שאנחנו צריכים לשמוע את הסיפורים האלה. אני חושב שמוליכים אותנו שולל. וממשלת ישראל מוליכה אותנו שולל. אני למשל חושב שהמלחמה בעזה הייתה מיותרת, והתוצאות שלה היו קטסטרופליות, היא הייתה לא מוסרית, לא כך היה צריך שזה ייעשה, ואני בעד שוברים שתיקה, ואני חושב שהם צריכים לספר את הסיפור הזה גם בחוץ לארץ.